את חיה שיינה בת אריה, שהיום זה יום האזכרה שלה. רבי כותב היום ביום יום, שרבי הקודם הרי הנהיג אצל חסידים, שבשבת מברכים וביום הדפגרה, זאת אומרת ימים חשובים ביהדות, יעשו התוועדות. זאת אומרת, ההתוועדות של סעודה שלישית, של שבת מברכים ושל יום הדפגרה, וגם ראש חודש, ומועדים מיוחדים של חב"ד, צריכים להתקיים בבית הכנסת. אבל ההתוועדות שמלווה מלכה, בן אדם רוצה לעשות התוועדות שמלווה מלכה, שיעשה את זה בבית הפרטי של הבן אדם. יש עניין לעשות את זה או פה או פה, יש עניין לעשות בבית כנסת, יש עניין לפעמים לעשות את זה בבית. מה ההבדלים ביניהם? זה הסבר מאוד מעניין, אבל אין לנו זמן אליו. אולי בהזדמנות נדבר על זה. שני ההלכות שאנחנו לומדים כל יום, אז נתחיל ללמוד קצת על הלכות שבת. הדבר הראשון, ההלכה אומרת, צוותה התורה אודות קדושת השבת, זכור את יום השבת לקדשו. זה לא רק לזכור שיש שבת, אלא לקדש את השבת. וגם יש מצווה נוספת של לשבות בשבת. כמו שכתוב, ששת ימים תעשה מעשיך, ביום השביעי תשבות. אז בשבת יש שני מצוות, אתה תעשה זכור ושמור, מה שנקרא. איזה מלאכות אסור לעשות בשבת? אז את זה יש מוסקלה שאומר, יש למתת מלאכות, 39 מלאכות שאותן אסור לעשות בשבת. ומאיפה למדו את המלאכות האלה? מזה שהתורה בציווי של שמירת שבת כתבה את זה ליד הציווי של עבודת בניית המשכן. אז כל ה-39 מלאכות שהיה מותר לעשות בבית במשכן, אותם היו אסור לעשות בשבת. כמובן לקדש את השבת, יש כדי שהשבת תהיה מכובדת, אז עולה כסף, כי סעודות שבת הם לא סעודות, צריך לכבד את השבת. אנחנו זוכרים שהגמרא מספרת לנו על הלל הזקן, שכבר היה אוכל מיום ראשון, היה כבר קונה לשבת, מה שנקרא. למה? הוא אמר, אולי מחר אני לא אמצא את הבשר הטוב הזה. אם למחרת הולך לשוק ומצא בשר יותר טוב, אז את זה הוא אוכל באמצע שבוע, אבל כבר ביום ראשון הוא חושב על השבת, ביום שני, שבת, כל השבוע דיבר על השבת. החז"ל אומרים לנו, שלמרות שכל מזונותיו של האדם קבועים לו כבר בראש השנה, כמה יעשה, אז חוץ מהוצאות, ואחד ההוצאות שמופיעים שם ברשימה, זה שמירת שבת. שעליה כתוב, ליוו עליי ואני פוריה. יש לזה סיפור מעניין, אבל אין לנו זמן אליו, אז בהזדמנות נדבר גם על זה. בתפילה, אנחנו ביחבוד, בקטע רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. מה פירוש רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום? אז בפשוטו זה בן אדם חושב הרבה, ומה שיוצא לפועל זה מה שהקדוש בחוץ, אתה יכול לחשוב, איך אומרים, האדם חושב ואלוקים צוחק. אז רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. אבל בחסידות מוסבר יותר מזה. זה שיש רבות מחשבות, זה בגלל שיש לנו שני נפשות. יש לנו נפש אלוקית, ויש לנו נפש בהמית. אז הנפש אלוקית חושבת כיוון אחד, הנפש הבאמית חושבת כיוון שני, ויש לנו בחירה חופשית, לכן זה עובד. אבל האמת היא, הצדיקים, אלה שבאמת חושבים מה הקדוש ברוך הוא רוצה, לא מה אני רוצה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אז זה באמת הדבר שהיא תקום, זה דבר שיהיה ל... לכן כתוב שמה זה היא? היא תקום, אז היא זה ראשי תיבות, אם ירצה השם. אפשר לקמי האותיות, היא, אפשר להגיד, לכתוב את המילים, אם ירצה השם, בראשי תיבות.
אז אם אתה רוצה לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אז תגיד לי, אני אעשה את זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אני אמסור את ההחלטות לקדוש ברוך הוא. ואז... כבוד הרב, מה הקדוש ברוך הוא מעדיף? שלהעמיד אותנו בניסיונות או שיהיה לנו טוב? להעמיד אותנו בניסיונות. ואז יהיה לנו טוב.